סיכום. סיכום של מה שלמדנו היום. בשיעור מספר 29, עמודים תפ"ד תפ"ה. דבר ראשון למדנו, שלמטה מטאבו זה עיקר כל התיקונים. מדוע? כי למטה מטאבו זה החומר גלם לעבודה. אז שם עיקר כל התיקונים. הפעם הראשונה שיצא מהארבון למטה מטאבו, זה בעולם הניקודים. לכן הם הכלל של כל מה שצריך לתקן. גלגלת הבשר כבר תיקן למעלה מטאבו. כל מה שצריך לתקן זה מהרבן. מהרבן הכוונה היא למטה מטאבו. כל פרצוף, כל מצב שיוצא, יוצא למטה מטאבו. אם בן אדם בא לעשות עבודה, והוא צריך להבין, אני באתי לפה לעשות תיקונים, באתי לעשות עבודה. אז הוא צריך לחפש את המהרבן הזה למטה מטאבו. אם הוא כל הזמן פועל ואומר מה הוא יודע, במקום לחפש מה הוא לא יודע כדי לתקן, אז הוא טועה בגישה. הוא נשאר אדם רדוד, הוא לא מתחדש. אז המקום הזה שלמטה מטאבו הוא מקום לתיקונים. עד המקום שכבר קיבלת, שאתה כבר יודע, שאין לך שאלות עליו, זה מקום מתוקן. אבל המקום הלא מתוקן הוא מהרבן. עכשיו, מהרבן הזה, הם נשברו. היות והם נשברו בעולם הניקודים, אז יצא עולם חדש. עם בחינת זכר שנקרא מה, שבא לתקן את עולם הניקודים. וכל מה שאנחנו עושים בעולמות, ביצירת אדם הראשון, בעם ישראל, בצדיקים, הכל בא כדי לתקן את הכלים שיצאו בעולם הניקודים ולא הצלחנו לתקן אותם. שם נמצא חומר הגלם. אז כל פעם כשאנחנו פוגשים גם קליפה, אז אנחנו מבינים שיש שם מקום לתיקון. או שפוגשים חיסרון גם בלי קליפה, זה מקום לתיקון. אבל אם זה כבר מתוקן אצלי, זה לא מקום לתיקון. התפקיד של הזכר הוא למשוך את המוחין, התפקיד של הנקבה, לקבל את המוחין הללו. כמובן, כל זה בשביל לקיים את היתר הדבקות שבחרנו. אומר לנו עוד משהו. אומר לנו שהכלים של עולם הניקודים יצאו כך, שלמרות שהייתה התקללות עם מי תתה, עם מי התחתונה, הכלים האלה של היתה לא עשו להם זיווג ולא התפשטו לגוף. למה? הרי אם עלו הרשימות מעולם מנקודות הסג לראש, והם עלו בהתקללות גם עם ד' ג' כמו שלמדנו בצמצום ב', שהייתה התקללות גם עם ד' ג' והכלים הריקניים, הכלים של נקודות סג שירדו למטה מטאבו, התקללו עם נידק. הייתי מצפה שיעלו רשימות גם מההתקללות שלהם מנידק. אומר, אתה צודק, באמת עלו רשימות. עלו רשימות, אבל תזכור שעלו שתי מיני רשימות. איזה בית מיני רשימות? בית א' וד' ג'. אבל בית א' שהתקללו מד' ג', והרשימות האלה, כשאני אומר ד' ג', יש פה שני דברים. א', ד', שעושה צמצום, שמלכות דסיום רגלין, שעלתה למקום הפרסה, והרצונות שהיו פה בנידק של ד' ג'. מצד הזיווג זה נקרא ד' ג', מצד הצמצום שבו זה נקרא ד'. אז עד עכשיו הבנו שעלו רשימות של ד' ג' וד', אבל עלו גם של ב' א'. כשבאו לעשות זיווג על המדרגה הזאת, עשו זיווג רק על ב' א', לא על ד' ג'. למה? ד' זה צמצום הייתה שם, אבל זיווג על ד' ג' לא עשו. למה? נכון מאוד, זה עצם התקללות. מעניין. אז השאלה היא, למה לא עושה זיווג על ד' ג'? אומר, כי זה התקללות, זה לא עצם. העצם, אפילו שהוא קטן יותר, הוא יותר גדול מההתקללות. לכן הוא עושה זיווג על ב' א' ולא על ד' ג'.
עכשיו, כשעושים זיווג במדרגה, על איזה מדרגה, אז מה קורה לזיווג הזה? המלכות מתפשט מנעובי, לפי גובה הקומה, בגלגלת המתפשטים כלים של דלת, והמתפשטים כלים של דלת ג' לגוף, ושג כלים של ג' ב' לגוף, לפי הזיווג דרכה שעושים בראש. פה עשינו זיווג דרכה על ב' א', אז הוא שואל, למה דלת לא מתפשט לגוף? כי לא עשינו זיווג על דלת, עשינו זיווג רק על ב' א', אז רק ב' א' יש בגוף, כי על זה עשינו זיווג. פה הוספנו, לא כתוב פה, אבל שלא הייתה ממש התפשטות, כי על ב' א' זה עוביות קלושה, ולא הייתה התפשטות, אבל הכלים שיש שם זה רק מנקודות דסג, שיצאו בגובה קומה של ב' א'. עכשיו אנחנו רוצים להבין מה קורה עם הדלת ג' הזה? איפה הוא? מה קורה? מתי עושים עליו זיווג? זאת אומרת, כדי שנוכל לעשות זיווג על דלת ג' צריכים לעשות פסיעות. פסיעות. מה זה פסיעות? הדלת ג' זה שקיבלנו בהתקללות בנקודות ישג. פה, ממש פה, שהייתה השוואת צורה ולמדנו את כל צמצום ב' שמצד אחד היה צמצום, מצד שני התקללות עם דלת ג' אז הוא אומר, מתי נעשה זיווג על דלת ג' הרי בשיעור הקודם אמרת לי שיוצא שם פרצוף בזכות זה שיש דלת ג' הוא אומר, צריך לעשות דלת פסיעות כדי שיצא הדלת ג' הזאת זיווג דעקה אז היום למדנו שלוש פסיעות ומחר נלמד את הפסיעה הרביעית שגרמה לשבירה אבל הג' פסיעות הראשונות הן מה שיורד מה שיורד מהשערות ונקווה עיניים זה פסיעה א', אבל עדיין לא יכול לעשות זיווג דקה. מה שיורד מנקווה עיניים זה יסות למקום נקווה עיניים זה כתר, זה פסיעה ב', ועדיין לא יכול לעשות זיווג דקה להתפשט מנעובי. כי הוא ראש זכר. אבל צד של צמצום היה בו. אחרי נוצא זיווג בנקווה עיניים. הפסיעה השלישית, עם מה שעובר, מנקווה עיניים, דה כתר, למקום הפה דה כתר, ששם גם יש את נקווה עיניים של אבא ואמא. והזיווג הזה הוא זיווג שנקרא זיווג של קטנות באבא ואמא. עוד לא עושים זיווג על דלת ג' מה? עוד לא עושים זיווג על דלת ג' במצב הזה מה? אתה רוצה לשאול? צמצום צמצום, הוא נמצא בגניזו אמרנו שדלת ג' זה זיווג מה שהפסיעות דלת ג' זה זיווג לא של הצמצום אז יש שם דלת ודלת ג' לא מקבלים, אבא ואמא לא מקבלים את הדלת ג' מקבלים רק את הדלת של הצמצום דלת ג' זה זיווג לא מקבלים למה הם לא מקבלים את הדלת ג' כי הם לא רוצים לעשות זיווג אין להם עניין לעשות זיווג על דלת ג' למה? כי דלת ג' זה לקבל חוכמה מי נמצא שם? חוכמה או בינה? בינה אומרת אני לא רוצה לקבל חוכמה אבל למה? יש לך אפשרות, יש לך מסך אני מבינה שיש לי מסך אבל אני, הטבע שלי היא רק טבע של השפעה מתי תקבלי? אם הבנים יעלו אליי, ויבקשו אני אקבל. אז יש דרך אחרת שזה מעורר אותם, לא לומדים את זה כרגע. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, כל החסרונות שהם חומרי גלם לעבודה, נמצאים למטה מטבור שנקרא מה אובן של אותו פרצוף. נקודה שנייה. עולם הניקודים הוא העולם, הוא הראשון שיצא למטה מטבור ובשל כך הוא בריח התיכון של כל החסרונות שקיימים
מאז ומתמיד. נקודה הבאה. היות ועולם הנקודים נשבר, אז חלק מהחסרונות ירדו לקליפות, וחלק מהחסרונות שרצינו לתקן התבטלו, וכל מה שיוצא לאחר מכן בא לתקן את זאת השבירה. נקודה הבאה. המושג הסתכלות עיניים באחב מורה שהזיווג נעשה על בחינת עיניים, דיינו על בחינה א', ולא חלול בחינה א' אלא בחינה ב' להתלבשות וא' דהוביות, שזה נקרא באחב. ב' א', ולא על ד' ג', ולא על ד', ולא על ד', למרות שד' נמצאת בנקבי עיניים. זאת מכיוון שהדלת היא רק התכללות ולא עצם. נקודה הבאה. לבחינת דלת שעלתה עם הרשימות מנקודות הסג לראש הסג, ישנם דלת פסיעות עד שהיא תבוא לידי זיווג. פסיעה ראשונה מראש הסג לנקבי עיניים דייסות. פסיעה שנייה מנקבי עיניים דה יסוד לנקבי עיניים דה כתר, שהוא ראש א' לעולם זה מספיק, עד נקבי עיניים דה כתר. פסיעה שלישית לפה דה כתר, שבזאת מחזיר את אבא ואמא לבחינת ראש, אולם עדיין אינם עושים זיווג על ד' ג'. נקודה הבאה. לא עושים זיווג על ד', תכתוב. נקודה הבאה. את פסיעה ד' נלמד בשיעור הבא. עד כאן היום, תודה רבה.